אנחנו נמצאים עכשיו במחלקה פנימית, השעה 2 ומשהו בלילה. המחלקה באמת עמוסה לעייפה. מקרים לא קלים, התמודדות לא פשוטה של רופאים, רופאה שנמצאת פה כתורנית במחלקה, כבר מעל 20 שעות, עד השעה מחר ב-10 בבוקר. טוב, אז לילה טוב לכולם. השעה עכשיו, מה השעה, קסניה? דוקטור קסניה. השעה 2:10 בלילה. 2:10 בלילה, ואנחנו נמצאים בפנימית באסף הרופא. האמת שקפצתי לכאן ככה כדי לראות מה המצב בשעה זו, גם מבחינת המטופלים וגם מבחינת הרופאים המתמחים הצעירים שלנו, שעושים תורנויות של 26 שעות, לא מעט תורנויות כאלה בחודש, לא פשוט, דורש הרבה כוח, ובעיקר, מה מבחינתך, קסניה? אנרגיה, תקווה שזה ישתנה מתישהו באיזשהו שלב. זה תנאי עבודה שהם קשים, אני חושבת שזה קשה בשבילנו, אני חושבת שזה עוד יותר קשה למטופלים לקבל רופאים שהם עייפים ולא חדי מחשבה, ויש פה עוד הרבה דברים, הרבה סוגיות שצריך לתקן, זמני המתנה, מקומות, אשפוזים במסדרון. כן, צריך לומר שהמחלקה כאן עמוסה לעייפה, ובאמת יש גם מטופלים שנמצאים במסדרון. באמת העומס בפנימיות הוא עומס מאוד מאוד גדול. אנחנו יוצאות עכשיו לעשות סיבוב קצר בבית החולים, במיון, כדי לראות את האנשים. אין ספק שבסוף מטופל שמגיע רוצה לדעת שהוא נמצא בידיים טובות ומקבל את הטיפול המיטבי, וגם רואה רופא מולו שהוא לא עייף ולא אחרי תורנות של 20 ומשהו שעות. ובטח שאנחנו היינו רוצים לדאוג לרופאים שהם יצאו מכאן ולא יהיו עייפים, וחס וחלילה לא יעשו תאונות דרכים, וגם באמת ישמרו על עצמם ולא יטעו בטיפול. זה תורנויות ארוכות, אז אנחנו נצא ואתם תוכלו לעקוב אחרינו. אז קסניה, תודה רבה. תודה רבה לך שבאתם בקר. ואנחנו נמשיך ונעקוב, ואנחנו ביחד עם הרופאים. תודה.